מה הכי מפחיד אנשים? שהם מרגישים שמישהו בא לשנות להם את המהות. ברגע הזה מסתיים הדיון, נגמר הוויכוח. ולכן גם הרבה פעמים כשמדברים על אחדות, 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 אני קצת מפחד מאחדות שהיא דורסנית, שהיא באה לעצב ולשנות אנשים. ואיך נראית אחדות אמיתית? בשביל זה צריך להכיר את משל השקשוקה. אנחנו הרי עם שמורכב מכל כך הרבה זרמים ושבטים שונים, אז איך בכל זאת אנחנו מחברים את הכל יחד? אז יש כאלה ששיטת האחדות שלהם היא שיטת העוגה. לוקחים את כל החומרים, זורקים פנימה, מערבבים ממש חזק ובסוף יוצא משהו אחיד. את השיטה הזאת ניסו כבר בימים של קום המדינה. קראו לזה כור היתוך. האמת שזה הצליח לכמה שנים, אבל אז גילו שהעסק לא כל כך עבד. לאכול עוגה זה אולי נחמד וטעים בהתחלה, אבל לאורך זמן אי אפשר באמת לחיות על עוגות, גם אם הן טעימות. אז יש כאלה שחשבו על שיטת הפיצה. כולנו על אותה כברת בצק, אבל במשולשים נפרדים. משולש עגבניות, משולש פטריות, משולש זיתים, משולש בצל. חיה ותן לחיות. כל זרם יחיה לו בשקט ולא יטריד ולא יוטרד על ידי הזרמים האחרים. יש מי שאומר שהחברה הישראלית היא באמת כמו פיצה. אמנם הקצוות נפרדים ורחוקים, אבל תראו, באמצע בכל זאת מתרחש איזשהו מפגש בין כל הזרמים והשבטים. בכל מקרה, החיה ותן לחיות הזה אולי נשמע נחמד, אבל בפעמים הקודמות שעשינו את הניסוי הזה, למשל בתקופת השופטים שבה כל שבט חי בנפרד, זה נגמר רע מאוד. אנחנו צריכים אחד את השני כדי לאזן אחד את השני. ובדיוק בשביל זה יש לנו את שיטת השקשוקה, שהיא גם השיטה האהובה עליי. בשקשוקה יש מלא מרכיבים מגוונים וטובים. אנחנו נשים בצלים, עגבניות, בטטה, חציל, פלפל מתוק, פלפל חריף כמובן, ביצים, שום, ונקשט למעלה עם גבינה ועלי בזיליקום שהרגע כתבתי. אבל מה היופי כאן? שכל אחד, כל מרכיב שומר על הצורה המיוחדת שלו, ומהצד השני הוא גם מקבל טעמים ונותן טעמים לאחרים. הופה. וואי, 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 וואי. וואו. פשוט נהדר. איזון חבל על הזמן של טעמים. יש לי את הרכות של הבטטה, החמצמצות של העגבניה, החריפות של הפלפל, הגבינה שמאזנת את הכל, והבזיליקום שנותן לי רעננות. כל כך טעים. אז אני שואף לאחדות של שקשוקה. כולנו באותו מחבת, באותו סיפור משותף, אבל אנחנו שומרים על הזהות שלנו, כל שבט שומר על הצורה המיוחדת שלו. בסיפור המשותף הזה, אנחנו לא באים לשנות את הזהות של השבטים השונים, אבל מה כן? לאזן אחד את השני. בלי האיזון הזה, כל שבט עלול להגיע לנקודת הקיצון שלו. לאומיות בריאה עלולה להפוך ללאומנות. אוניברסליות עלולה להפוך לשכחת זהות. גבורה עלולה להפוך לאלימות. חיי תורה עלולים להפוך לחיים של ניתוק. פשטות לקנאות, הצלחה לגאווה, ואפילו האחדות עלולה להפוך לדורסנות. אם נבין שהשבטים השונים שיש לנו כאן הם לא איזושהי כללה היסטורית, אלא באיזון נכון דווקא הסיכוי הכי גדול שיש לנו כאן, נוכל לשגשג לפחות לעוד 70 שנה.